אני עושה שוב, טוב, שחר, אתה יכול לומר להם איזה מסר? תרשמו לערוץ שיר. טוב, שלא, היה רעיון טוב, לא חשבתי על זה, דווקא לא אוהב. אנחנו צריכים לרוץ, אבל אני לא מוצא איפה שחר. הוא אחריי, שוחר. טוב. לא. כל מי שאמר לא צודק, באמת לא רואים אותו, קוראים לו טראמפ. האמינו לשחר. פחדן. אוקיי, אני כל דקה נופל. פדיחות עם גיחות, שיש לי סביחה. סינקיחה. ווסאבי. מישהו חדשה בפיפה. מי שלא נרשם לי לערוץ עוד לא לראות את הסרטון הזה. פעמון. יופי. קיבלת. מי שלא נרשם, סתם, לא באמת. הייתי ששברתי אחרי. אוקיי, לחצתי, זה קל. אוקיי. שחר, בוא תראה רגע משהו. שחר, בוא לפה. בוא תראה אבל. תראה למה כשאתה לוחץ. זה אתה לוחץ. אז אתה לוחץ. What the fuck? קיבלתי כבר סוף. אוקיי, יאללה. אני כבר מוביל עוד 20 שנה. הלאה בוא. סוף. תתכוננו שעה. עד יחושר, הוא לא יודע מחלשים. לבריאות. זה כמה שנפשיל. הפציח שלי. וואן. בוא נזרוק. לא צריך. נו די. אוקיי. זה. אחר הזה חושב שהוא מפריע לי, אבל תראה איפה הניתוח. אני עליתי. אתה יודע שהמפתח של האוטו. לא את המפתח של האוטו של הראשון. במשחק. אני עכשיו יכול להגיע לעולם חדש. רוצה לראות?
טל, מה אני אעשה?